שמי איריס רון, אני דוקטורנטית לכלכלה ומינהל עסקים, בדגש על מינהל עסקים בנושא של קידום נשים לתפקידים בכירים בארגונים. זה באוניברסיטת יאסי, מחוץ לארץ, ברומניה. תיקון קטן. אז היום נדבר על קידום נשים לתפקידים בכירים. למה נשים צריכות להתקדם לתפקיד בכיר? קודם כל, יש דרישה בינלאומית של ארגונים בינלאומיים שיש להם פה בארץ את האתר שלהם, והדרישה של הארגונים היא לקבל את האשראי הבינלאומי, ואשראי בינלאומי נותנים למי שעומד בכל מיני תקנים. פעם יש איזו ויש עניין של לשלם שכר מעל שכר מינימום לעובדים וכולי. כמו שאמרנו, זה לא רק עניין מוסרי שצריכים לדאוג לזה שיהיה איזון מגדרי בארגונים, ושזה באמת מאוד הוגן שגם לנשים יהיה הזדמנות שווה לגברים, אבל יש פה איזה עניין שזיהו במחקר, שכשיש יותר נשים בהנהלה, יש יותר רווח בשורה התחתונה. זאת אומרת, יש יותר כסף. רואים שזה עוזר, וארגונים עסקיים, אנחנו יודעים שמה שהם, המטרה שלשמה הם נוצרו היא להרוויח כסף. כמובן יש להם גם ערכים נוספים, לעשות טוב לעולם, אם זה מזון, אם זה כל דבר אחר. אז אנחנו שואלים, אז למה דווקא ששמים נשים בתפקידים בכירים, זה גורם לזה שיש יותר בשורת הרווח הסופי? אז אנחנו רואים שיש ארגון שיש בו נשים, מן הסתם, בגלל האופי הנשי, יש יותר אמינות, יותר חיסכון, פחות סיכון, וכשאנחנו מסתכלים על ארגונים שהם עסקיים גדולים, שמונפקים בבורסה, אז יש משקיעים, והמשקיעים נוטים לתת אמון יותר בארגונים שיש בהם נשים בשורת ההנהלה. אז יש מחקר שנערך בארצות הברית, וזה פה באמת הצד המדעי של הסיפור, ל-2,000 חברות של $400 מיליון. ובדקו שם ומצאו שחברות שהוסיפו אישה לתפקיד בכיר, נמצא שגם שורת הרווח עלתה, אבל גם הערך של החברה עלה בין 1% ל-4%. עכשיו תיקחו 400 מיליון, תעשו את המכפלות, אתם מקבלים בין 4 מיליון במכה, שאתם שמים אישה שהיא סופר חכמה, סופר כישרונית, סופר מקצועית, בתפקיד בכיר, ואתם מקבלים ישר 4 מיליון, 8 מיליון, אולי 16 מיליון, וזה רק משפר. אז בעצם למה לא? איפה הבעיה? אז לפני שנגיע לבעיה, נשאל מה זה עוד עוזר שיש נשים בתפקידים בכירים. מעבר לזה שהן נוהגות להתייעץ יותר, הן פחות לוקחות סיכונים, והמשקיעים מן הסתם רוצים להיות בטוחים שהכסף שלהם לא הולך לאיבוד, אלא הפוך, רק יצבור רווח. אז יש עוד סיבות, שזה קשור לזה שנשים מכירות עוד אפשרויות, הן פותחות את הוויז'ן שלהם לעוד אפשרויות של קהלים חדשים. למשל, הן מסתכלות על אפשרות באמת לשווק לנשים ואיך לדבר אליהן, איך לראות את כל עוד מגזרים שונים בקהל היעד, ולזהות עוד קהלי יעד חדשים. נשים הם גם, בזה שיש נשים בארגון, ובמיוחד בתפקידים בכירים, זה גורם לזה שטלנטים ירצו להיות יותר בארגון הזה. אז בעצם אנחנו שואלים למה זה לא קורה מספיק. למרות שבמשרדי ממשלה כבר הוחלט שצריך להגביר את כמות הנשים. אז יש את העניין שנשים לא רוצות להגיש מועמדות, יש להן פחד להיכשל, להתאכזב, לפגוע בתדמית הטובה שלהם. למה לי להתאמץ? למה לי לעשות דברים שיכולים לסכן את השם שלי, אם אני כבר בדרגה שהיא מספיק טובה בשבילי? לזה קוראים רצפת דביקה. בניגוד לתקרת זכוכית שכיום היא כמעט שלא קיימת. אז איך מתגברים על זה? עושים תהליכים של העצמה, אנחנו מכירים יותר את התכונות הטובות שלנו, ומוצאים שיש לנו אפשרות לקבל את התכונות הפחות טובות שלנו,
ואם יש לך חלום, זאת הפנייה שלי אליכן, תגשימי אותו. תודה. תודה רבה לאיריס על הנושא החשוב הזה. אני כבר יש לי מלא שאלות ואני אחזור אלייך בקטע של השאלות. ואנחנו עוברים עכשיו לשלום בינה, שאני מכיר אותו דרך מצפה. אנחנו בהדרגה